והפעם במגזין. רבים לא יודעים שבתקופת השואה היה גם בעיראק ניסיון לרכז יהודים בגטו. יצאנו לתפוס ראש בראש הנקרה. יעקב דביר מביא את בשורת הנגינה בחלילית אל הגיל השלישי. רעיון טוב לבילוי משפחתי, לשים טלפונים בצד ולקיים טורניר ששבש. במאפייה של זקי אופים לחם תימני. הישראלים בורחים בקיץ מהמזגן אל איסלנד. ולסיום, נבקר בבית ספר טיבטי בהודו. עם התפשטות הרעיונות הנאצים במדינות אירופה, הם חלחלו גם לחוגי השלטון בארצות ערב. בשנת 1941, המנהיג העיראקי הפרו-נאצי רשיד עלי פותח בסיוע הקצינים עיראקים במרד נגד הבריטים, ולמשך חודש עוברת השליטה בעיראק לידיו. דניאל ססון היה ילד קטן באותם הימים. בספרו, הסיפור שלא סופר, הוא מתאר את הניסיון היחיד שנעשה בעיראק לרכז יהודים בגטו, כמו שעשו הנאצים ליהודים באירופה. שלום דניאל. שלום ברכה. איפה נולדת? בעיר דיווניה, בעיראק. התגוררנו ביחד עם הבית של הסבא. אבא שלך רצה לבנות בית, לא להמשיך לגור בבית של הסבא. נכון. ב-1937 עברנו לגור בבית החדש, ולאחר חודש ימים עבר המושל העיר הפרו-נאצי חליל עזמי בערב יום הכיפורים והורה להרוס את הבית. זו הייתה החלטה על דעת עצמו אגרסיבית, חסרת כל דין ודיון. עברנו אחר כך לגור בבגדד, ואז המשפחה פתחו במשפט נגד ממשלת עיראק, והמשפחה נעזרה על ידי אחד העורכי דין המוכרים והגדולים בעיראק, והוא הצליח לקבל פסק דין שממשלת עיראק תבנה את הבית מחדש. אכן הבית אחר כך נבנה מחדש. לפני שאנחנו חוזרים לדיווניה, אבא שלי מחליט לנסוע לשוק, ואני מבקש ממנו ללוות אותו. בדרך הנהג יהודי בשם אליהו מבחין מרחוק מהומות. שמעו, יש פה דבר מוזר. אנחנו חייבים לחזור בחזרה. אני מאוד חושש שהמהומות האלו נוצרו נגד היהודים. אמר אבא שלי, אנחנו ניסע לדיווניה. עשה חשבון שאנחנו שם מוכרים, המשפחה מוכרת, ושום רע לא יקרה שם. עברנו את המחסום של העיר חילה, הגענו אחר כך לרבע שעה נסיעה מעיר דיווניה, עוד מחסום אחד. המשטרה הסתכלו בתוך המכונית מי יושב שם, וראו שהמשפחה מוכרת, ותיקה. הביאו אותנו לבית, ולהפתעתנו אנחנו רואים כל יהדות העיר דיווניה כבר בפנים. תפסו אותם מבית לבית, לקחו אותם וזרקו אותם, דחסו אותם. איך קיבלתם את הדבר הזה? אנחנו קיבלנו שוק. אנחנו רצינו להינצל מכל האווירה העוינת שהייתה בבגדד, ואנחנו נקלענו לאווירה עוד יותר גרועה. בדיווניה כל משפחה יהודית היו שכנים מוסלמים, איזה 15 בתים. אם היו צריכים לעשות גטו בשכונה, היו צריכים לעשות את הגטו גם למוסלמים. ולכן לא הייתה ברירה אלא להוציא את היהודים מהשכונות האלה של המוסלמים ולרכז אותם בבית. הבית הכי גדול היה בעיר, זה הבית של הסבא. לאט לאט הבנו גם שהבית הפך להיות גטו. שתפסו אותנו, לא ידענו לאן ומה ואיפה לוקחים אותנו. פתאום פתחו לנו את הדלת וזרקו אותנו כמו שק קמח. זרקו אותנו לתוך את הבית וסגרו את הבית, ושוטר עומד בצורה כזאת עם הרובה וזהו. אבא שלי לקחו אותו למעצר בגטו. אבא שלי היה שותף עם
עם אחד מהגדולים, שייחים. אז המשפחה שלנו לא הלכה לגטו, לקח אותנו... אצל השייחים? של השייחים. אמא, ואנחנו היינו שישה ילדים. אז אמרתי לאמא, תשמעי, אני רוצה לראות את אבא. אז היא דיברה עם השייח, השייח שלח אותי עם מישהו, אבל לא נכנסתי בפנים. ראיתי אותו מבחוץ, וזה היה בשבילי דבר גדול. חזרתי, אמא, ראית את אבא, וזה כל העניין. אנחנו לא ידענו מה עומד להתרחש. אנחנו ידענו, באירופה כבר מתחילים להשמיד יהודים. אנחנו ידענו, אם אנחנו נמשיך במתכונת הזאת, אין שום ספק שהפנים שלנו מועדות לחיסול. לא רצינו להגיד גטו, אמרנו, זה כמו קופסה סרדינים. וזה באמת היה ככה. הבית היה 750 מטר. האוכלוסייה של דיווניה הייתה 670. זה כולל ילדים. כולל ילדים, כולל זקנים, כולל נשים. זרקו לנו ככה. פעם לחם, פעם זיתים, פעם חתיכה גבינה. לא ממש אכלנו. את החודש הזה לא היה לנו כמעט מה לאכול. לא פעם אני שומע בלילה צעקות של ילד. או שהוא אומר אני רעב, או שהוא מפחד, מחרדות. הנשים שוקנו בחלק האחורי, והגברים בחלק הקדמי, 20 מטר מהחוף של הנהר. הילדים הקטנים היו עם הנשים, בחלק של הנשים. דני היה ילד קטן והיה שובב. מי זה דני? דניאל. הוא היה מטפס כל הזמן על הקירות שהוא יראה מה שהולך בחוץ. מדי בוקר הגברים יצאו לעבודה משעה 7 בבוקר עד שעה 7 בערב. מלבישים על הכתפיים שלהם מין גזע של עץ, תלויים שני דליים, ולוקחים אותם לכיוון של הנהר, להשקות את העצים על הנהר. הגברים היו מותשים. האנשים פתאום היו מושפלים, וההתנהלות עם המשטרה הייתה אגרסיבית. לא נתנו להם בשום פנים להיפגש אפילו פעם אחד עם אנשים. כאשר אני ניסיתי לעבור בין האגף של הנשים לבין האגף של הגברים, על פי בקשו של נשים להעביר מסר לבעל. התנגד השוטר שישב מצד ימין במעבר, עם הרובה שם לי קדימה, הוא אומר לי, ילד, אתה לא יכול לעבור. אמר לי, שמה, אתה גר בבית שלי. השוטר תופס אותו, והוא אומר לו, זה הבית שלי, למה אתם עושים לי את זה? אני לא, דני, אני לא פוחד מכם, זה הבית שלי. הוא נדהם, התחיל לחייך לי, נתן לי לעבור. כמה זמן ההסגר הזה? ההסגר היה מהראשון לחמישי 1941 עד 31 לחמישי 1941. ביום השחרור של הגטו, אנחנו עוד לא ידענו זה יום השחרור. אני חולם וקופץ מהמיטה, חולם שהיטלר מוביל אותי על כתפיו ליעד בלתי ידוע. ואני עולה על הגג של הבניין של הגטו ואני מתחיל להביט לנהר. אני מתחיל להביט על הסירות שמחכות לעבור את הגשר שהוא היה אמור להיפתח בחמש וחצי. ואני לנגד עיניי רואה שמשהו חסר בכל הנוף הזה. אני מסתכל, הציפורים עפות מעליי ואני מקנא בהם שאני בגטו והם באופן חופשי עפות. ואני מסתכל ימינה ושמאלה ואני קופץ ואומר, איפה המכונית של המשטרה? שעם הנשק האוטומטי והמטר של הכדורים שהוא זחל על הרצפה, איפה המכונית הזאת? זה לא דבר טבעי. ירדתי בריצה לכיוון מטה, והלכתי על מנת להודיע לאנשים שהרכב של המשטרה הוא לא נמצא. מה קורה היום? ואני רואה בשני המעברים גם ננטשו מהמשטרה. ואני לא רואה גם כן את השוטרים במעברים של הגטו.
גם אינם נעלמו, ואז פתחו בשירה שמע ישראל, פעם הראשונה נפגשים הגברים עם הנשים שלהם, ואחרי כמה זמן, בשעה 10 בערך, אמרו, טוב, אנחנו כבר שמענו שהמרד נכשל, כל אחד יכול לקחת את עצמו וללכת הביתה. בראשון ליוני 1941, לפני שהצבא הבריטי הספיק להיכנס לבגדד, פרץ הפרהוד, בו נרצחו קרוב ל-200 יהודים, נפצעו אלפים ורכוש רב נשדד. אם חשבנו שלאחר גיל הפרישה אפשר לנוח על זרי הזקנה, לשתות תה לרחל עם חברים ולצאת לטיולים מיוחדים למיתי לכת, אז טעינו. היום הגמלאים הוותיקים מלאים באנרגיה, פעילים, מתנדבים ומסוגלים לכבוש יעדים חדשים, אפילו לנגן בתזמורת חליליות, לא רק שיר כמו יונתן הקטן, אלא יצירות של באך, מוצרט ועוד. מי שמכניס אותם לעולם הנגינה הוא המוסיקאי החלילן יעקב דביר. איך הגעתי לחליליות? רציתי לנגן, אבל לא היה לי כסף לקנות שום כלי אחר. מדוע דווקא חלילית בחרתי ולא משהו אחר? קודם כל זה זול. אבל דבר שני, זה מאוד מצא חן בעיניי, כי ראיתי את עמנואל זמיר מנגן חלילית במופע יום העצמאות בפתח תקווה. ואמרתי, את זה מה שאני רוצה שיהיה לי. וגם לחליל הזה שרכשתי פעם ראשונה, זה היה שאספתי כספים ממשחק ג'ולים. הייתי בא לבית ספר עממי, לוקח איתי שקית ריקה וג'ולה אחת, משחק עם החבר'ה, מרוויח מהם את כל הג'ולים. מחר באתי בבוקר, מחרתי להם את הג'ולים, ואז נסעתי ליפו, ושם קניתי את החליל. קניתי ולמדתי לבד, כי לא היה לי כסף, לא הייתי הלכתי למורים, והכל ניגנתי מתוך שמיעה. כל החיים שלי הלכתי עם החלילית, לאיפה שהלכתי, טיולים, עם התנועה, הכל הזמן ניגנתי. כשעזבתי את הקיבוץ, והייתה תקופה מאוד קשה, ובמקרה פגשתי חבר, שאומר, תשמע, והוא ידע שאני מנגן חלילית. תשמע, אומר, בבית ספר בפתח תיק, בנווה קיבוץ, שאתה למדת, המורה למוזיקה שלהם,
עזב את זה, והם זקוקים למורה. באתי לשם, אמרתי, הצעתי את עצמי. אז קיבלו אותי כמורה. המפקח שראה את זה, זה מצא חן בעיניו, אז הוא אמר לי, תשמע, אתה חייב ללמוד מוזיקה. אז הוא אמר, תלך למדרשה למוזיקה, אז הלכתי למדרשה למוזיקה. אני כשהגעתי לגיל הגמלאות, היה לי מזל שבכפר המכבייה, כשהייתי חבר בה, אז התחלתי איתם לאט לאט, ממש משלב לשלב. הקמתי בהדרגה גם קבוצות אחרות שיכלו להשתלב, או נגדו כבר ברמה יותר גבוהה. למבוגרים יש סבלנות ללמוד מההתחלה, לנגן ולהגיע לתזמורת? כן, יש להם, יש להם. תראה, הם סקרנים, אנשים שהם סקרנים. ומשקיעים יותר. זה בעצם... אם ניקח מבוגר שלא יודע שום דבר. רובם. כמה זמן הוא צריך כדי להגיע לרמה של תזמורת? הוא צריך לקחת, להיכנס לקבוצה המתחילה, להתחיל בהתחלה, ואפשר עם כל אחד להגיע. ביני ובין מוזיקה זה כמו בין מזרח ומערב, מרחק עצום. כן? כן. אבל פתאום נורא התחשק לי, ממש גרד לי בקצות האצבעות, כן. לנגן, ודווקא חלילים. אמרת לו, תשמע, בא לי נורא לנגן. יש לך ניסיון? אמרת לו, כלום, אין לי מושג. אני יודעת רק להגיד דו רה מי פה סול, מהתחלה לסוף וזהו. אז מורי, בוא שבי. וישבתי שם, ו... וזהו, וכמעט בכיתי, כי הם דיברו על דברים שאני לא ידעתי כלום, לא היה לי מושג. מה זה תיבה, ומה זה במול, ומה זה דיאז. בתחילה הייתי יושבת והייתי עושה כאילו באצבעות, כאילו אני מנגנת מרוב התרגשות ומרוב חוסר ביטחון שאני בכלל... אבל זהו, לאט לאט, אכן, כן. התחלתי בכיתה ד' כמו שכמו כל הילדים הטובים של אז, בחלילית. קניתי ספרים, אבל לא ידעתי, לא ניגנתי אף פעם בתזמורת או בקולות שונים, או להקשיב לכניסות וזה. ובמשך הזמן אצל יעקב למדתי את כל הדברים האלה. אני ידע ללמד. אז רוצה לדעת ללמד. אז זה יש לי, ובהדרגה הגעתי איתם לרמות מאוד גבוהות. הוא נכנס לנשמה, הוא כזה אדם, כן. מה זאת אומרת שלוש תזמורות, את בתזמורות שונות? כן, שלא, כן. כפר מכבייה פה ובקריית אונו. בואי אני אשאל עוד משהו, אם יש לך איזה משהו מיוחד שאת רוצה להגיד. אמרתי, לא? לא מספיק? הלבנים לפה, והוא צריך להעביר את כל השחורים לצד שלו.
אין ספק שהגביע מצא את הכל. לא, אבל האמת היא שהגביע זה היה ששנינו עד שנייה לפני הסוף. אנחנו חייבים להודות לארז, ליעל, לרוחלה, על היום הנפלא הזה שבאמת ארגנו אותו בטוב טעם. התגלה פה כישרון חדש, הגיע למקום שלישי בהליכה, והגביע הזה מבחינתי שלו. Thank you.
צומי, כי הם הולכים ללמוד בחוץ. What class are you? What class are you? Class 11. 11? אוקיי, יהודה אלף. Thank you.